יאללה. Thank you. יאללה, אפשר להתחיל. אז נעים מאוד ינקי, אתה האורח הראשון במדברים עם סאקו. מה, אף אחד לא רוצה להגיע? אף אחד לא רוצה להגיע. אמרתי אני אלך על בטוח בפעם הראשונה ומשם נתקדם. אני שוחק, מאוד כיף לי להיות פה. אני, היום בבוקר אמא שלי שואלת אותי, ינקי, איפה אתה הולך? אמרתי לה, תקשיבי טוב. איך אתה מסביר את האירוע הזה? שגיב אמר לי שיש איזה פודקאסט. עכשיו אני לא שאלתי אותו. אני פשוט אמרתי לו, אני בא. אני לא יודע למה באתי, אבל אמרתי לה, אם שגיב מבקש ממני, אז אני איתו איזה מלך. מה שצריך. מלך. בכללי, למה בעצם הבאתי אותך ינקי? יאללה. אתה אחד האנשים הכי מעניינים שאני מכיר. וגם מסקרנים. כי אתה כאילו חרדי, שהיה באח הגדול, שחי את העולם החילוני, והחרדי ביחד עושה איזה הקבלה כזה, משהו ממקבל בתוך העולמות האלה, וזה גם מאוד מעניין אותי לראות איך אתה משלב משמעת עצמית של העולם החרדי, עם הכל, כי אני יודע שאני מלווה אותך בכל הפן של התזונה ואורח חיים בריא וזה, וזה מעניין אותי לראות איך אתה משלב את זה, אז אמרתי, זה נראה לי גם מאוד יעניין את האנשים. רק שכחתי להגיד, שכל הפודקאסט הזה, הוא בחסות אפליקציית סאקופיט, העולם שלך לאורח חיים בריא, איווה. ושיהיה לנו בהצלחה. יאללה, אנחנו גם, מה זה אפליקציה? נדבר על זה בהמשך. נדבר על זה בהמשך. אז קודם כל מי שלא מכיר אותך, כי לא כולם מכירים, יאללה. לא יודע איך זה יכול להיות, כי איזה 30 אנשים רק למטה אמרו לך שלום. ספר לנו. יאללה, אז אני, קוראים לי ינקי גולדהבר, אני בן 23, אני גר בבני ברק, אני למדתי וגדלתי במגזר החרדי האולטרה אורתודוקסי, ממש, ועם השנים קצת נפתחו לי העיניים, ועשיתי הרבה בלגן, כמו שאפשר. מה הכוונה נפתחו לך העיניים? ניסיתי לחפש יותר, ניסיתי לחפש תשובות לשאלות שלי, להכיר את עצמי קצת יותר, להבין מה אני רוצה בחיים, למה אני שואף, איפה העתיד שלי צריך להיות. לא איפה אני רוצה להיות, איפה הוא צריך להיות, איפה המקום שאני יושב בו, הוא יהיה מיושב בשבילי. יהיה לי טוב, אני אקום בבוקר, יהיה לי נוח לחיות. שאני לא אצטרך לעשות משהו שהוא נגד רצוני חלילה, אבל כמובן גם לא לשבור את כל הכלים. אתה מרגיש שהמסגרת הזאת של העולם החרדי כן מכניס אותך לתוך איזשהו לחץ כזה? היום? לא, אין לחץ. היום, אחרי לא המון שנים, היום אחרי כמה וכמה שנים של תהייה ובדיקה עצמית, אני יכול להגיד שאני נמצא במקום נדיר. אני אוהב איפה שאני נמצא. אני חי במקום טוב. אני נהנה מהחיים שלי, מאורח החיים שלי. אני לא מוותר על הקהילה שלי, על המעשים שלי. אני לובש שחור לבן כי אני יודע מה חשוב לי. כן. הנראות שלי חשובה לי, וגם החיים העתידיים שלי חשובים לי. ואני יודע מה אני רוצה לעשות. לקח הרבה שנים, ובסוף זה הגיע. אבל איך זה בעצם משתלב, העולם החרדי והחילוני, כי זה כל כך, למשל, טלפון, יש לך טלפון כשר או טלפון רגיל, כמו שלי יש? לא, יש לי אייפון, ואני לא חושב שאני משלב. אני פשוט חי במקום, הוא מאוד מאוד ברור לי. אני מאוד, כביכול, מאוד חרדי. כי אני יודע, תפילות, הכל, 3 תפילות ביום, אני משתדל ללכת לבית הכנסת, זה עדיין משהו שהוא, אני לא מגיע, לא מצליח כל יום ללכת לבית הכנסת, אבל אני מאוד משתדל, מאוד מתחזק עם עצמי, אבל כמובן אני יודע לנווט את זה, ולא לוותר על הרצונות שלי ועל החיים האישיים שלי. אני יודע ללכת לבית הכנסת, ואז ללכת לדברים אחרים שחשובים לי, אבל אני יודע איפה השורש שלי. השורש שלי הוא לא בבלבול, גם פה וגם פה, לא. השורש שלי הוא במקום אחד, יציב מאוד, המגזר, אני לא קורא לזה מגזר חרדי, המקום שטוב לבן אדם, הדת. זה לא עכשיו המגזר ככה, לא. המגזריות בעיניי, זה דבר חשוב. חייב שתהיה קהילה, כמו שאנחנו עושים אתה רואה את עצמך, אבל יוצא מבני ברק? מהעיר כן. כן? מהעיר עצמה כן, מהמושג בני ברק לא. ואתה לא חושב שאתה תאבד את הצביון הזה בעצם, ברגע שאתה תצא מהעיר? לא.
אני לא חושב שאני אאבד את הצביון הזה, כי קודם כל אני לא אעבור לגור לבד כרגע, כי אני רוצה לעבור לגור עם אשתי בעזרת השם, אבל אני חושב שברגע שיהיה לי איזה מקום הבית שלי, שאני הולך לבית הכנסת שלי, לחיים שלי, לקהילה שלי, לעבודה שלי, כאילו כמובן לא הכל שלי, כמובן של החיים שלך. של החיים, אז אני אתייצב יותר, ואני אדע, אולי יהיה לי השקפות אחרות, אולי זה, עדיין משנה את המחשבות שלי כל הזמן. אבל למה ממש רציתי להזמין אותך דווקא בפרק הראשון? כי אני רואה קשר אדיר בין העולם החרדי, בין כל בעצם יש לכם איזשהו משהו מובנה כזה, זה משמעת עצמית כזאת של התפילות והשבתות והדברים שצריכים לשמור וכל הדברים האלה, זה מאוד מאוד מזכיר לי את מה שאני מצפה מהאנשים שאני מלווה אותם. הרי מה אני בעצם עושה? אני מלווה אנשים בתוכניות של תזונה, מלווה אותם לאורח חיים בריא, וצריכים לשמור על איזושהי סכמה כזאת. לאכול נכון, ולא ליפול לשטויות, שזה מאוד דומה למה שיש בעולם החרדי, כאילו. אז אתה חושב שיש כאילו התאמה לזה? אתה חושב שמישהו חרדי יהיה לו יותר קל לעשות את הדברים האלה? אז קודם כל, מחויבות. יש לנו מחויבות מאוד גדולה, אבל אני רוצה, לפני שאני אענה על זה, להבין, בוא תסביר לנו קצת יותר צופים, אנשים, פודקאסט חדש, מה אתה עושה? יש לי סטודיו כבר, אני מאמן המון שנים, כבר 19 שנים, קוראים לי סגיב כהן למי שלא מכיר. אוקיי, מה? ספר על עצמך קצת. הייתי שחקן כדורגל בעבר, סגיב כהן, בן 38, אבא לארבע, נשוי, יש לי סטודיו בראש העין לכושר, אבל אני בעיקר, מה שאני מחפש זה להטמיע את האורח חיים הבריא, ומי שעבר איתי ליווי מבין את זה, להטמיע את האורח חיים הבריא בבן אדם. עכשיו, אם הוא לוקח על עצמו שינוי אחד, זה נשמע לך מוכר מהעולם שלך, אם הוא לוקח על עצמו שינוי אחד, משהו אחד, אני מבחינתי עשיתי את שלי בחיים. כאילו מספיק לי שעכשיו הוא שינה מלשתות חצי ליטר מים ביום ל2 ליטר מים ביום, אני עשיתי את שלי בחיים. אתה מבין? כאילו זה הראש, ואני בעצם עכשיו הולך להשיק, אני לא יודע בדיוק מתי האפליקציה הזאת תצא, מתי הפודקאסט הזה יצא, אבל אני משיק עכשיו אפליקציה שנקראת סאקופיט, שהיא ממש מלווה את הבן אדם בתהליך הזה, מלבנות לו תפריט אישי, ועד אפילו לשבת במסעדה ולצלם את הצלחת, וזה יגיד לך כמה חלבון ופחמימה יש, וזה ילווה אותך במה צעדים והכל. זה מטורף בעצם. מטורף, אבל אני רוצה שנחזור דווקא אליך. ספר לי, זה משהו שאף אחד לא יודע עליך. משהו אחד שאף אחד לא יודע על ינקי. וואי. שההורים יראו את זה, ויגידו אוי ואבוי. קודם כל, ההורים לא יראו את זה, אני חושב, כי ההורים שלי ברוך השם מאוד משתדלים להיות מאחורי הקלעים, לא... העולם פחות... לא ראו את האח הגדול? מה פתאום? מה אתה אומר? מה פתאום? לא ראו את האח הגדול? וואלה. לא נראה... מה הם יודעים על זה כאילו? כלום. כאילו לא... הם יודעים, סיפרו להם, הם שמעו, אתה יודע, למדנו תקים, חיים בעולם הזה. לא ראו פרק? לא נראה לי. די, נו. לא, אין לנו טלוויזיה. תקשיב, אין לנו בבית מחשב, לא שאין טלוויזיה, אין מחשב. כאילו, אין לפטופ בבית. זה בית מאוד מאוד חרדי, אני לא צוחק שאני אומר שאני בבית, אני באמת בבית חרדי אולטרה אורתודוקסי. אז איך בן אדם כמוך מגיע לאח הגדול? וואי, אני לא יודע איך. אני לא יודע איך. כאילו, אני יודע איך. כאילו, איך עכשיו ינקי קם בבוקר מחליט שהוא נכנס לבית של האח הגדול, אחי? יש סביב זה עניין. זה לא שברגע אחד אני החלטתי, זה לקח לי זמן, לקח לי כמה שנים של תהייה עם עצמי, של רצון. אני זוכר שהייתי בגיל 14, יום אחד הלכתי עם אמא שלי ברחוב בבני ברק, בן 14. ואני אומר לאמא שלי, אמא תקשיבי טוב, בעוד כמה שנים, אני אלך פה, ומישהו מהצד השני יצרח לי, ינקי. די. אני ידעתי את זה. זה ישב לי באורקאי שזה הולך להיות. אני ידעתי שאני בן אדם שהוא מוכר, ידעתי שהוא אני... אז זה כנראה מה שדחף אותך כן להיכנס לאח הגדול. נכון. ואז גם הפתיחות לעולם, והקורונה שהגיעה ובלבלה את כל היוצרות, וכל
הפתיחות יתר שנהייתה במדינה, לא במדינה, בעולם. איך זה קרה? פיזית, איך זה קרה? איך זה קרה פיזית? אני ישבתי יום אחד. ילד מבני ברק, נכנס לתוך האח הגדול, איך זה קורה דבר כזה? אני אגיד לך מה, זה נפתחתי קצת יותר, הייתי בישיבה קצת יותר מכירים, קצת יותר מותר טלפון חכם וכל זה, ואז יום אחד אני יושב באיזה בית קפה עם חבר שלי, נאוריי, והוא אומר, תקשיב, ינקי, אני נרשמתי לאח הגדול, לא קיבלו אותי, תירשם אתה. אמרתי, תקשיב אחי, לא. לא. אבל ראית לי? לא, אני ראיתי רילס, לא, ידעתי מה זה, ראיתי רילסים בטיקטוק. אוקיי. ואז אמרתי לו, לא, הוא אומר לי, כן. אז אמרתי, אני שלח בשביל הסטלבט. שלחתי בשביל הסטלבט, ומפה לשם. עוד אודישן ועוד אודישן, ככה? 1, 2, 3 אודישנים, ודעתי שאני בפנים. שמה, זה מטורף. זה פסיכי. אוקיי, אז עכשיו הגעת ונרשמת, מה מפה? מה אתה אומר להורים שלך? וואו. עם ההורים שלך. אחי, זה מטורף, כאילו. מטורף. באמת זה מטורף. להורים, לקהילה, איך אתה... אני לא, זה היה מאוד קשה. זה דבר מאוד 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 קשה, כאילו זה לשבור להם את הלב, אבל ידעתי שאני הולך למשהו אמיתי. למה לשבור להם את הלב? כי זה לא משהו, אוקיי, בוא נחזור לשאלה שלך. כמה דומה העולם של הספורט לעולם החרדי, לעולם הדתי? אני אומר לך, במחויבות זה בול. זה מה שאני אומר. אז תחשוב... כמה פעמים שמעת מישהו שחוזר נגיד מישיבה עם רב, ואומר, אני לוקח על עצמי משהו אחד. המון, וזה מטורף, כי אני אסביר לך מה. כמו שאתה מגיע לאימון, ואתה מגיע, והוא אומר לך, מאמן, אומר לו, סגיב, תקשיב, מחרתיים אסור לאכול שוקולד. כאילו מותר לאכול שוקולד במינון, או שאסור לאכול שוקולד, או שמותר לאכול תמרים, או שצריך לאכול ככה, צריך לאכול ככה. ואז מגיע מולך ואומר, אני כן רוצה, אבל אני מאוד רוצה, ואני אשבור את המילה שלך, ואני כן יאכל שוקולד. זה יכאב לך, בתור מאמן. אז תחשוב. אבל אני אנסה להבין מאיפה זה בא לו. אוקיי, אז תחשוב שדרך החיים שלי, זה לא לאכול שוקולד. זה לא לאכול עכשיו... מי יותר הבין, אמא או אבא? זה היה מאוד קשה לשניהם. וואלה. אז תחשוב שאני באתי ואכלתי את השוקולד, למרות שהם לא רצו. למרות שאתה נלחם ואומר למתאמנת, תקשיבי טוב, השוקולד לא יהיה לך טוב. בכל אופן היא אוכלת שוקולד. וזה היה לך טוב? היה לי טוב. למה? כי לפעמים, הזאת שאוכלת שוקולד, אולי אתה באותו הרגע לא נהנית מזה. אבל אחרי חודשיים, או אחרי כמה ימים, היא אומרת לך, שומעת, השוקולד הזה שאכלתי, היה פעם אחרונה שאכלתי שוקולד. כי רציתי לטעום פעם אחרונה את הסוכר, ועכשיו אני, לא יודע, חודשיים לא אכלתי שוקולד. תגיד, יואו, איזה מזל שאכלתי את השוקולד, נכון? נכון. אז תחשוב שאני אכלתי את השוקולד. אבל אחר כך עשיתי כל כך, באמת אני מרגיש שעשיתי טוב. אני חושב שעשית טוב. כל יום, ליטרלי, כל יום, 3 שנים, מקבל הודעות, מקבל... אני רואה שאני נמצא איתך, אני רואה מה אתה עושה לאנשים. וואו, איזה מלך אתה. מטורף. והדבר הכי חשוב שאנשים אומרים לי כל הזמן, איזה קידוש השם עשית. ואני מרגיש שבשביל זה, אולי אז לא הלכתי בשביל זה. אבל היום אני מרגיש שעשיתי משהו, שעשה האמת שלי, והאמת של העולם הזה יצא לאור. אני לא ממש יצא לראות, אבל באח הגדול גם עשית 3 תפילות ביום, והכל השתדלתי. כן? אז לא הייתי כל כך חזק בדת כמו היום. כן. כאילו אחרי זה קיבלתי מאוד בוסט חזק לדת. נפילה ואז עלייה. מה היה לך הכי קשה שם בבית? הכל. באמת? הכל, תקשיב, להיות באח הגדול זה דבר הכי קשה. הכי קשה, אני אגיד לך מה הכי קשה. השעמום. השעמום דווקא? אין לך מה לעשות. בגדי ים, הדברים. אין מה לעשות. תחשוב שאתה קם בבוקר, הולך לישון בלילה, ואין מה לעשות. אבל הוא לא מפעיל אתכם? אין הפעלה, פעם בשבוע. זה כל הזמן אותו אח גדול, נכון? אותו אח גדול. מה זאת אומרת? יש בן אדם אחד שהוא אח גדול, ויש עוד כמה שמדברים איתך, אבל זה... כל פעם מדבר מישהו אחר כאילו? כן, אבל זה בסופו של דבר זה אותו אח גדול, כולם מנווטים את זה, הכל בסדר. אבל תחשוב שזה מגיע אתה קם בבוקר, אז ביום ראשון יש לך משימה. אולי ביום שני. אולי, בדרך כלל לא. ואז שני משעמם. שלישי יש לך 2 של קניות. זהו. רביעי אין לך כלום. בפרק זה נראה מטורף. כי תחשוב שלוקחים 24 שעות, וצמצמים את זה ל-40 דקות. בדרך כלל, ב-24 שעות של בן אדם, יש 40 דקות מעניינות. היה לך חיכוכים שם עם אנשים? קצת, פה ושם. כן, ריבים ובלגנים? לא, פחות, אני לא אוהב ריבים.
איך אתה יוצא מהדברים האלה, כאילו? אני לא למדתי איך לא, לעשות אני את זה. יודע, אבל איך אתה יוצא? למדתי לעשות את זה בקלאס, אני חושב שפשוט, זה לא נותן לנו כלום. ריב עם בן אדם לא נותן כלום, אני אסביר לך, אני אספר, אוקיי, אני אעשה נקודה. אני פותח עליך את כל השאלות שלך הגדול שרציתי. מעולה על הכיפק. בוא אני אסביר לך משהו. היה לנו פעם אחת, שהייתה ישיבה דיירים, וממש היו פיצוצים עולם. אתה זוכר בין מי למי? לא משנה. אה. לא, אני כן. פחות שמות וכאלה. היה פיצוצים עולם. ואז עצרתי את כולם, אמרתם, תקשיבו טוב. עוד שנה, ישבו פה, באותו מקום, בשולחן הזה, ישבו דיירים אחרים. ויריבו ביניהם. ואנחנו נסתכל מהצד ונגיד להם, על מה אתם רבים? זה כל כך מטומטם. אז בואו עכשיו. זה בדיוק מה שאני אומר. ניקח את עצמנו, ונגיד, זה כל כך מטומטם. הרי זה משהו שהוא לא מחזיק מים. ריב בכללי, זה משהו שהוא לא אמיתי, אני גם אומר את זה בחיים האישיים שלי. גם כשאני יוצא עם חברים, גם כשאני יוצא עם מישהי, הדבר הכי חשוב לי, זה קודם כל לנשום אוויר, לא להגיב ישר, אין צורך בתגובה ישירה. בוא נספר, אם אני... תנשום ואז כאילו אתה אומר. לפעמים אני יכול לחכות יום, יומיים, 4-5 ימים, חודש, עד שאני מגיב, באמת. מצוין. כן יודע שאין צורך בזה. אבל באח הגדול זה בטח נתפס ככאילו פחדן ודברים כאלה. זה כאילו לא בקטע מזה, זה לא מעניין אותי. כן. אני יודע את האמת שלי. אז זה שזה נתפס, בסדר. תגיד, רציתי לשאול אותך, אורי היה איתך באח הגדול, חבר של שנינו. כן, אורי כהן. אל יווני. איך בן אדם מצליח לשמור על הפיגורה הזאת באח הגדול? אחי, אתם, מה? אין שם חדר כושר. בוא נגיד לך מה. קודם כל, אורי כהן, מי שלא מכיר, זה הקינג, בן אדם זהב את העולם. בוא נגיד לך. והוא אל יווני, כמו שאמרת. הוא נראה $1,000,000, והוא משדר $1,000,000. אמרתי לו, לא לבוא יותר לסטודיו. הוא משגע את כולם בסטודיו, אני לא מסכים שהוא יבוא יותר לסטודיו. אומר, בנים ובנות חרבו דרבו, שלא יבוא לסטודיו יותר. וואי. בוא נסביר לך מה. אין חדר כושר. אבל מה אמרתי לך שיש שעמום? וואי. וכשיש שעמום, עושים הכל בשביל לצאת מהשעמום. אז תחשוב ששעתיים ביום, אז יוצאים לשמש, עושים קצת אימונים, נמצאים בבריכה, עושים שחיות, עושים כל מיני, לא יודע, כל מיני דברים, מפעילים את הגוף, כי משעמם. אז תמיד יש עניין בכושר, יש אימוני כושר כזה שעושים אחד, עושים לכולם, גם אני הייתי עושה את זה. אתה יודע מה עוד משהו עכשיו שאני חושב עליו? בוא אתם בלי פלאפון שם. איזה משם, הלוואי. איזה מטורף זה להיות 3 חודשים בלי פלאפון. בטח יצאת, כמה דברים קיבלת לראש שלך. כמה דברים, כאילו כמה דברים קרו במדינת ישראל שיצאת למשפחה, לזה, למדינה. כלום. לא קרה כלום. לא קרה כלום. למה? כי תחשוב שאני זורק לך עכשיו את הטלפון ל3 חודשים. אתה בטוח שקורה כל עולם. ובסוף אתה כל... לא, מה קרה ב3 חודשים האחרונים? היה מלחמה עם איראן. מלחמות. בסדר, נו. בלי לזלזל חלילה. בסדר. כאילו מה, היה מלחמות. לא קרה כלום. הבעיה שלנו, בדיוק עכשיו אני קורא ספר. אני לא זוכר איך קוראים לספר. אני אזכר תכף. על פסיכולוג מאוד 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 גדול, מאוד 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 גדול, שהוא הבין שהטלפון זה האסון הכי גדול בטבע. כולנו חושבים כך. אני חושב שהדבר הכי גרוע שקרה לעולם, זה האינטרנט. כן. והוא החליט לטוס... וזה גם דברים טובים אבל. אפשר לחיות בלי זה, הלוואי. כאילו אם אתה אומר לי, תחזור לאח הגדול, אני אומר לך לא. אבל אם אתה אומר לי, תחזור לאח הגדול, לא, עכשיו שוב לא. לא, שוב לא. לא, בדיעבד כן, לא, אני מתכוון שוב, לך שוב לאח הגדול. אח הגדול VIP אתה לא הולך? לא. די, נו. אני כן משלמים הרבה כסף. אני אסביר לך מה, אם אומרים לי, אני אומר להם לא, אבל אם אומרים לי, תקשיב, אתה הולך לאח הגדול בתנאי שאין לך טלפון עכשיו חצי שנה, אני אומר להם, קחו את הטלפון שלי, קח את הטלפון, לא רוצה את הטלפון שלי. מה יהיה עם העסקים שלך, עם כל הדברים, עם החיים? העסק יסתדר, אנשים יסתדרו לפני 20 שנה, אנשים יסתדרו גם היום, יש מספיק אנשים שיושבים, בלי כל היום בטלפון, בלי כל זה, הנה, יש חבר כנסת, קוראים לו אביגדור ליברמן, הוא 100 שנה חבר כנסת, איזה טלפון יש לו? לא שמתי לב. נוקיה. וואלה? אחי, יש לו נוקיה עם SMS, זהו. הכי גרוע בעולם בפוליטיקה אני. לא משנה, אבל אביגדור ליברמן אתה מכיר, נכון? יש לו טלפון כשר. אחי, אין לו וואטסאפ. יש לו וואטסאפ במשרד. יש לו מנהלת לשכה, לא יודע איך קוראים לזה אצל חברי כנסת. כן. מרלשית, יש לו משהו. בלי, אחי. וואי, זה מטורף. ומסתדר עולם. לא, צריך אינטרנט. האינטרנט דופק לנו את המוח, אני לא אומר את זה בגלל שאני דתי, אני מסתובב כל היום עם אינטרנט.
אני לא אומר את זה בגלל, אני באמת הבנתי מה יושב. הרשתות החברתיות הורגות לנו את המוח. לא, זה נכון, הרדיפה הזאת היא מטורפת. כל היום, לחיות, איך השני חי, מה היא עושה, מה הוא עושה, הרדיפה הזאת מטורפת. נורא. אז אנחנו לא מצליחים לחיות עם זה, אז כשאתה אומר לי, בלי טלפון, יאללה אחי, קח את הטלפון שלי. אבל אם אתה תיקח את הטלפון, אתה לא תראה את האפליקציה. האפליקציה זה חשוב. בוא נגיד, קחו לי את הטלפון. אבל תשאיר לי את האפליקציה. רק את האפליקציה של סנקופי, תשאיר לי. קח לי הכל, חוץ מזה. ינקי, אתה סיפרת לי שיש לכם תחרות צעדים בין החברים. אני אמרתי, אם יש לך תחרות צעדים בין החברים, קודם כל תספר לה מה זה התחרות צעדים הזה. אוקיי, יש עכשיו טרנד, נהיה טרנד לפני 3 חודשים בטיקטוק, ובעולם, אמת. זה נהיה טרנד עולמי, שיש את האפליקציה הזאת, יש אפליקציה כלשהי, שכל החברים נכנסים יחד, כל אחד מגדיר מי יהיו החברים שלו, ואז יש 10-15 חברים, וכל הזמן, כל אחד רואה כמה השני הלך. איזה תחרות ענקית. תקשיב, אני כל היום, הנה מקודם, חנינו, הלכנו לשתות קפה, ואז הוא אומר, תקשיב, אני הולך להביא את הלוח של משהו, אמרתי, תקשיב, אני לא יושב פה, אני בא איתך, אני דוחף איתך את עוד 200 צעדים. אני רוצה את עוד 300 צעדים האלה. כל היום אנחנו סביב. אם אני אומר לך, ינקי, שבאפליקציה החדשה של הסקופית, אוקיי? יש לך תמת צעדים. זה הולך איתך ביחד, ויש לך בתוך הדבר הזה, ינקי, גם תחרות בין כולם בקהילה. ממש תחרות מטורפת. שאתה יכול לראות את כל האנשים שעושים נגדך את התחרות, ועוד מלא דברים, כן? אבל זה רק דבר אחד מתוך עשרות פיצ'רים שיש באפליקציה הזאת. המיקום שלו זה הטלפון של סגיב, 1 מתוך 7. אני לא דוגמה, עשיתי את זה. אני לא דוגמה. אתה הולך עם 1,000,000 צעדים ביום. כן, אני לא דוגמה, ואני גם את העבודה שלי עושה תוך כדי צעדים, כי אני רגיל לזה, זה החיים שלי. הולך, איזה יופי. וגם, אני שונא להפסיד. אז אני חייב להיות ראשון. אתה יודע שאם אני ואתה זה האפליקציה שלי, אני לא יכול להיות אחרון. אתה יודע שאם אני ואתה עושים את זה, אין סיכוי שאתה מנצח אותי, אתה יודע. אף פעם? יכול להיות ימים מסוימים, אולי מוצא שאם תנצח אותי. אבל טוטל שבועות, כאילו, תחשוב, אני ביום, הממוצע שלי זה 15,000 צעדים בערך. לא. כן, בין 12 ל-15,000 צעדים. לא, אחי, לא. יש לי את זה מגובה פה באפליקציה. לא, אז אני לא חושב שאני... כאילו, אני אצלח אותך, אולי זה חצי שבוע כזה. כן, ככה, שישי, אני עד 7 בערב עם טלפון, כי אחר כך שבת. נכון. מוצ"ש, נכון, יש לך את הקטע של השישי שבת שאתה בלי הטלפון, אז בטוח אתה לא תהיה ראשון בצעדים. אבל תחשוב שכל מוצ"ש, בגלל האפליקציה הנדירה הזאת, שאתה עובר אליי עכשיו לאפליקציה, בדיוק. כל מוצ"ש אני עושה 8,000 צעדים. 8,000 מיצאת השבת? תקשיב טוב, הנה שלחתי לך במוצ"ש האחרון, נכון? זה מטורף. אני שלחתי לו, תקשיב טוב. שבת יוצאת, אני מוציא שבת יותר מאוחר, 9:05, 9:10 יוצאת שבת, עד 12 אני חייב להגיע ל8,000 צעדים, וביום שישי, ביום שבת האחרון, ב11 נכנסנו לסרט. וואו. אז אני חושב שמ9 עד 11 הייתי צריך להשלים 8,000 צעדים. מהרגע שיצאה השבת, הייתי בראש העין, ירדתי 14 קומות ברגל, הלכתי שעה, חזרתי, עליתי 14 קומות ברגל, ירדתי עוד 14 קומות ברגל. שומע, אני הייתי הולך את זה גם בשביל להיות מקום ראשון. וואי, אני באמת, אני נלחם כל היום בשביל להיות מקום, אני כל היום שולח לחברים, די, תפסיקו ללכת, מה קרה לך, מה זה? אני ניסיתי את האפליקציה הזאת על המשפחה שלי, כי יהיו טסטרים, כי זה עוד מעט יוצא, המטרה שלנו במשפחה זה להיות מקום ראשון. אגב, יש פה גם לתעד את האימונים שלך, ולתעד צלחת עם קלוריות וזה, ואנחנו כל הזמן בינינו שולחים להקנית אחד השני האחים, כיף כזה. זה מטורף, אתה לא מבין בכלל. ינקי, אני רציתי לשאול אותך, יצאת עכשיו מהאח הגדול, מה למדת מהשהות הזאת שלך בבית? בתור ינקי החרדי שנכנס לתוך בית של האח הגדול, כי זה חתיכת בום. נכון. בוא נסבר לך משהו. זה ישמע קצת קיצוני, זה ישמע קצת חרדי מדי. איזה מקום יצאת? מקום שלישי. וואי, יצאת ממש, היית כל הימים בפנים. 103 ימים. זה ישמע קצת קיצוני מה שאני אומר. אבל למדתי שאין בחוץ כלום. מה הכוונה? כאילו שהעולם, המואר, אור הזרקורים, החיים, כל מה, שהוא לא לעשות לבן אדם טוב, הוא לא מעניין. לא מעניין אותי מה הזאת עושה שם, מה הוא קם בבוקר ועושה. זה לא מעניין. הרשתות החברתיות לא מעניינות. לריב עם אנשים לא מעניין.
בשבילי, העולם החילוני כביכול, שרדפתי אחריו, הוא לא מעניין אותי כאילו, כמשהו שאני אומר, וואי, פתח לי עיניים. חשוב לי כי אני רוצה להכיר אנשים, לחבר אנשים, לאהוב אנשים. בגלל זה כל העולמות חשובים לי. אבל, מסיבות לא מעניינות אותי. אתה יוצא אבל למסיבות? משתדל שלא. כאילו, אני יוצא קצת, אתה יודע, אני יוצא עם חברים, למסעדה. סתם דוגמה, עכשיו מזמינים אותך להשקה. לא. לא הולך לזה? רדפתי אחרי זה שנה, מיציתי את זה. כן, רדפת? וואו, כן. כאילו חשבתי, אני כמה רציתי את אור הזרקורים. בשבוע? לא בשבוע. אני רציתי את אור הזרקורים, אני הייתי במרדף. כדי להשאיר את ה-15 דקות. כל היום, כמה צופים, למה הוא צפה, למה היא לא צפתה. הנה, ירד לי מ-70,000 ל-80,000, ל-50,000, ל-20,000, רק 5,000 צפיות. ואיך זה היה? לא מעניין לי את הזרת. אבל אז זה עניין אותך. מאוד, אני הייתי במרדף. אחרי הפרצה כל היום. לקחת מישהו שילווה אותך בזה? כן, בוודאי. היה לי חבר יוסי, חבר הכי טוב שלי עד היום, שהוא ניהל את הרשתות, הוא עשה לי הכל, אבל בסופו של דבר, אני כל היום הייתי במרדף, אמא לי, כמה צפיות, כמה אינסטגרם, כמה זה, כמה טיקטוק, לא, מעניין. היום אותי. זה לא מעניין אותך? אני לא מעלה לאינסטגרם כלום. כאילו אני משתדל, אתה יודע, יש לי עבודה שם, כן. לא מעניין אותי. לא. איפה היה השינוי אבל? איפה קיבלת את הפצצה כאילו? זה בא עם הזמן, זה לא ברגע אחד. זה בא ברגע שאתה רוצה להתמקד בחיים, אתה רוצה להתחתן. אתה רוצה להתחתן? כן. אני חושב, כאילו ילדים? כן. אני הגעתי למצב, תקשיב, אחי הקטן, מה זה קטן? הוא שנתיים ממני, קטן ממני, הוא בן 21, כבר יש לו ילדה. אז זה כמו לחץ כזה. לא, אין לי לחץ. אחותי הקטנה, היא 4 שנים מתחתיי, מתחתנת, מתחתת השם עוד 40 יום. עכשיו, זה לא שאני אומר, וואי, מתחתנים, אני בא להתחתן, לא. אני הגעתי למצב שאני בן 23, ואני יודע מה אני רוצה. זה לא שפתאום אני הולך ברחוב, ושום דבר לא מעניין, אני גבר. אין מה לעשות, אני רואה, מושך אותי, העיניים מושכות אותי. אתה רואה את עצמך מתחתן עם מישהי שהיא לא חרדית? לא. רק חרדית? אני אסביר לך מה, המגזריות לא קשורה. לא המגזריות, לא, זה מעניין אבל, כי כאילו זה בעצם האורח חיים שאתם הולכים להטמיע בילדים שלכם. המגזריות, המילה חרדי, דתי, לאומי, מזרחי, לא באמת משנה לי. אבל אני לא יכול, עם מישהי שלא שומרת שבת. זה בדיוק מה ששאלתי כאילו. שלא שומרת כשרות, שלא מבינה את העולם שלי מאיפה אני בא. אתה בכלל טבעוני. כן. שזה בכלל כאילו... אני צמחוני, בוא נגיד שאני צמחוני. אני לא טבעוני, כי אני אוכל ביצים. כן. אני לא יכול להיפטר ממיונז. אני רוסי, אני לא יכול להיפטר ממיונז, אני לא יכול. אני כל כך... דל? לא, איזה דל, אתה מכיר את נתתי לך את המבט של המאמן. הטעמי מלא, את הטעמי מיינז, אתה מכיר את הטעמי? מלא, שפורפרת, אני לא יכול. אני לא יכול לוותר על זה. יש לך בתור צמחוני איזה צ'יט מיל אחד שאתה אומר, זה, אני לא יכול לוותר עליו, משהו אחד שאתה הכי אוהב לאכול, אבל הוא מושחת? נו, מיונז בכל דבר. כן, זה הטופ? כאילו, זה לא בטופ, אבל זה משהו. זה משהו כאילו, אני יכול לקום, לא, עכשיו ברוך השם, בתקופה האחרונה, אני לא יכול לקום בבוקר ולהתחיל לנשנש, כי אני לא אוכל. אני לא מבולבל באוכל. אני יודע מה זה קורה. לא שאני קם בבוקר, אני יכול לאכול פרוסת עוגת גבינה, אבל כאילו יש תקופות אצלי כאלה. כן, עוגת גבינה? פרוסה קטנה, כן. לא עוגת גבינה, עוגת גבינה, משהו. תחשוב על כל מה שאתה אומר. כן, אימא'לה, זה מפחיד אותי. זה מפחיד אותי, עולם להגיד, אני מאוד מפחד. לא, אבל אני אומר לך את האמת, אתה יודע. לשתות משקה, חלבו, לאכול קצת חלבה, משהו מתוק. או חתרנו למקומות טובים. כן, לקצות תמר. אני לא אוכל תמר. כאילו, לא אוכל תמר. לא, אבל לאכול, אני אוהב, חשוב לי מתוק. אני יכול לאכול בארוחה משהו מתוק גם. זה מעניין, זה כאילו הצ'יט מיל של הצמחונים, זה, כי עכשיו אני שואל בן אדם כאילו, המבורגר מושחת. המבורגר מטורף, סטייקים, הלאה, זה בלגני, ואתה אומר לי, חטיף חלבו. לא, חטיף חלבו לא עושה לי את זה, אבל כאילו מה, מיונז, אין, אנשים לא יודעים להעריך מיונז טעים. זה עוד משהו, אתה יודע שבאח הגדול עולה לי כל הזמן, איך הם פתאום מעריכים את האוכל. נכון. כי אין לך שם שפע. ואז כל דבר... אין שפע, אבל צריך לדעת. הנה, היה לנו את אורי. עכשיו, מי שלא מכיר, אורי כהן, הוא גם מעבר לזה שהוא חתיך, והוא ביזנסמן ברמה הכי גבוהה שיש, והוא חבר זהב טהור, הוא ילד בן שמיים, יש לו נשמה ענקית, הוא גם יודע להכין אוכל. ברמה... תקשיב לי טוב. לא היה לנו כלום, והוא היה מכין... לא, הוא היה מכין הכל
מכלום. וואו. היה לנו כל יום 3-4 ארוחות ביום. כן, כן, החלבון זה והוא סופר יודע משמעותי. לתקתק ולהכין הכל, ושיהיה לכולם הכל. אגב, שאתה מדבר על זה, מזכיר לי, לא רוצה לדחוף את האפליקציה כל פעם, אבל שבאפליקציה יש לך את המדד של כמה חלבון אתה צריך לאכול ביום. באמת? לפי המשקל שלך ולפי המטרות שלך. אז אני שואל את עצמי, כאילו מתוך הדבר הזה, איך הוא היה מצליח לעמוד בתוך החוסר שיש בתוך הבית של האח הגדול, בסך החלבון שלו. שאני אורי כהן, אני יודע. זה מטורף. מה אתה היית עושה באח הגדול, כאילו מבחינת האוכל? אני גם הייתי צמחוני, אז כאילו, כן. אני צמחוני 6 שנים כבר. כן. 5-6 שנים. אבל שם היה לי קשה. הייתי אוכל לחם, הייתי אוכל חומוס, בגלל שהיה שם מטבח לא כשר. נכון. אז עשו לי מטבח כשר, אבל גם שם לא היה הכל. אז היה סירים היה עוד מישהו שהוא שומר מסורת כן, איתך? כן, כן, היה. גם אורי שומר מסורת. כן. מה, אורי מניח תפילין כל בוקר, כן, נכון. הוא בן אדם, נכון, הוא מקום דתי, יש לו מאוד מאוד קרבה כן. לדת. אז הוא גם היה אוכל איתי כשר, זה קצת יודע, אבל הוא היה מאוד מקפיד על זה. אז היה לנו... ספר לי, ינקי, על יום שלך היום. איך היום. נראה היום שלך היום? אני הולך לצבא כל יום, בדרך כלל. אוקיי. זהו, וזה תם... קם באיזה שעה? אני אגיד לך מה, אני מאוד משתדל, מאוד מאוד משתדל, אני חושב, כבר תקופה די ארוכה, אין אצלי לקום מאוחר. עכשיו, זה ישמע מה שאני אומר לך, השעה שאני קם ישמע לך מאוחר, אבל לא. אני לא משנה שישי, שבת, ראשון, חג, מוצ"ש, לא משנה מה היה לילה קודם, הלכתי לישון, אין אצלי לראות את אחרי השעה 9 במיטה, אין אצלי דבר, עכשיו זה נקרא מאוחר, יש כאלה שזה נקרא אצלם מאוחר. שלך זה מוקדם. אבל לא, בדרך כלל אני קם מוקדם. בדרך כלל אני יכול לקום 6, 7, 7:30, 7:45. זה כאילו יש אנשים שזה מאוחר להם, אבל אין אצלי, תחשוב, יום שבת בבוקר, אין אצלי לקום אחרי השעה 9. ואז אחרי זה? ואז אני קם, אני מתפלל כמובן, יש לי שעה פלוס בבוקר בלי טלפון. אין אצלי דבר כזה, כאילו אני קם בבוקר, אין לי טלפון. שעה ורבע, 1:20. מצוין. לא משנה מי מתקשר, לא מתקשר, הודעות, אין אצלי טלפון. שלב 2 כוסות מים, גם. חצי ליטר. יופי. אני קם כל בוקר, יש לי בקבוק של חצי ליטר, אני לוגם את החצי ליטר, עוד לפני שאני מתפנה אפילו, שותה, אני קם, אני מתפלל, לוקח לי שעה פלוס, ואז אני מתחיל את היום שלי, לבסיס, מתקדם, עובד, יש לי עסק שאני... מה זה עסק של מה? יש לי עסק של הפקות אירועים, אנחנו מפיקים אירועי חברה, בעיקר, גם אירועים פרטיים, בר מצוות, חתונות, זה באירועים פרטיים, חינות, אירועים... יוצא לך גם לא רק למגזר החרדי, כאילו? בעיקר לא למגזר החרדי. וואלה. כן, הרב שלי אמר לי, תיכנס בעיקר לא למגזר החרדי. כי הוא רוצה אתה יודע, אני מנסה להבין את העולם הזה. מה זה הרב שלי אמר לי? איך זה עובד, כאילו? הכל. כאילו, כל החיים שלי... הוא ידע שאתה נכנס לאח הגדול? כן. כן? הוא לא היה כל כך בעד, אבל הוא למד... הוא אמר, אם אתה כבר הולך, אז תעשה את זה בדרך הכי טובה שיש. כאילו, אני מאחל לך את הכי טוב שיש. אתה כאילו מתייעץ איתו על הכל? הכל. איך זה עובד? בוא נספר לך. יש איזה עיתונאי. כך נראה לי כמו כאילו ההתייעצות, עזוב, כאילו, מי אני קטונתי, כן? אבל שאתה ראית מה הולך לי בטלפון, שכל היום מתייעצים איתי על כל דבר. נכון, להבדיל זה אותו דבר. בגלל זה אני מקביל כל הזמן בין העולמות שלנו. נכון, אתה כביכול להבדיל מיליוני הבדלות. ברור. שמסביר על... כן. זה שנותן את המילה האחרונה לגבי... ככה זה הרב שלי... עזוב, סליחה שאני לא, כן, שלא ישמע, כאילו אני... אז הרב שלי, הוא המילה האחרונה שלי, בהכל. הכל, אבל מה אתה כאילו, איך זה עובד? מה, אתה מגיע לזה ו... אני קובע תור... אני באמת לא מבין. ינקי, אמיתי אני אומר לך. קובע תור, אני קורב מאוד מאוד לרב שלי, הוא צדיק גדול, אני קורב למשפחה שלו, אני נמצא איתם הרבה... צעיר מבוגר? בן 38, 9. וואי, צעיר. כן, אשתו נפטרה לו עלינו, מהמחלה. שיהיה לי לול נשמתה גם, אז הוא רב מאוד מאוד גדול, אני מאוד מאוד אוהב אותו, האדמו"ר ממז'יבוש קוראים לו, והוא באמת, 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 אני מתייעץ איתו על הכל, מתי לקום בבוקר, כאילו כמה שעות להיות בלי אינסטגרם במהלך היום, הוא אמר לי, אני מבקש ממך, גם את זה אתה אומר לו? הנה עכשיו, הייתי אצלו לפני שבוע וחצי, והוא, לפני כמה שנים, לפני 2-3 התייעצתי איתו, שנה וחצי, שאני מכור לאינסטגרם. אז הוא אמר לי... מה זה מכור? כמה שעות ביום? 4 שעות ביום, 3 שעות ביום. והוא אמר לי, תקשיב, מה זה מטורף? 1:00 בלילה, אל תהיה באינסטגרם, ברשתות החברתיות. ולפני חודשיים כזה, משכתי את זה ל-12.
בלילה. מ-12 בלילה עד 12 בצהריים, אני בלי רשתות חברתיות בכלל. מעניין. אז אמרתי לו את זה, הוא היה מאושר, הוא אמר לי, כל הכבוד על הוויתור הזה. איזה כיף שהוא מטמיע בכם את הדברים הוא האלה. יודע, הוא לא עכשיו פנאט כזה, הוא יודע לחיות את העולם. זה מטורף, אתה יודע. והוא יודע שהוא לא אומר לך, שומע? מה האינסטגרם בכלל? מה אתה אמיתי? נכון, כי הוא יודע שאני לא, יהיה לי מאוד קשה להסתדר בלי זה. כן. אז הוא פשוט אומר, קשה לך, תתמודד, תהיה בתוך זה, אבל תיקח לעצמך קווים, אדומים. אתה יודע, אני לא נעים לי כאילו להקביל את זה אליי, אבל זה ממש מזכיר לי כאילו את העולם שלי. זה בדיוק מה שאני מדבר עם האנשים שאני מלווה אותם. תקשיב, תוריד את זה טיפה, תעשה את זה, תמנן את זה, בוא נעזור בזה, בוא נשנה את הדברים הקטנים. אני הייתי באילת, שלחתי לך. זה מטורף. הנה, אני הייתי באילת לפני... אגב, עוד משהו, ינקי, באפליקציה שעשיתי, אני כל הזמן דוחף את זה, כי זה ממש מזכיר לי את הדבר הזה, לא בקטע של פרסום וזה, פשוט בקטע של פרסום, חברים, לא בקטע של פרסום, באמת בקטע של זה, זה ממש נותן לך את הטיפים הספציפיים האלה, לרגעים האלה. כאילו לרגע הזה, שאתה מתלבט, שאתה לא יודע, אתה מתייעץ עם צ'אט שהוא אני. אחי, בוט שהוא סגיב, והוא עונה לך בדיוק מה צריך בסיטואציה המסוימת הזאת. כמה שנים התמעת את זה? וואו, אני כבר 8 חודשים, אחי. 7 שעות ביום כותב קודים, אחי. אנשים לא יודעים את זה. אתה גם גאון, כביכול. אנשים לא יודעים את זה. אנשים לא יודעים. כן, אתה גאון, אחי. אנשים לא יודעים את הדברים האלה, אבל בנוסף לזה שאני בסטודיו, בנוסף לכמובן משפחה, ילדים, אשתי שעושה הכל בבית, באמת, והתוכנית 80 הימים שאני מלווה אנשים, אני הולך לישון באיזה 3 כל יום. כי אני יושב איזה 7 שעות, 6-7 שעות כל יום על המחשב, ובונה את המפלצת המטורפת הזאת של האפליקציה סאקופית. אני אומר לך, זה מפלצת, אחי. כולם דחוף, תכנסו לחנות האפליקציות ותורידו את האפליקציה הזאת. באמת, האפליקציה הבאה של ישראל, נדיר. אני אומר לך, זה משהו לא יאמן. באמת, אני לא סתם אומר. ואם אני חוזר איתך לרב, זה מדהים אותי שאתה מתייעץ איתו על כל דבר. לכל. אז מה הוא אומר על הקטע שלה? כי במגזר החרדי, ממה שאני יודע, זה להתחתן מהר ולהביא ילדים, לא? כן. אז איך זה עובד? כאילו, איך זה מתכתב איתך? לקח לי זמן. לא, אני רוצה. לקח לי זמן. אבל לפני שבועיים וקצת, אני כל בוקר, במהלך הבוקר שלי, כותב כל יום דף שלם. לוקח לי... איזה אחים אנחנו. כן, כל בוקר שאני קם, יש לי ממש עמוד שלם במחברת שלי, שאני כותב כל בוקר. וואלה. כן. מה? כאילו מה? סתם. יומן כזה. יומן. יפה. ולפני 2.5 שבועות בערך, החלטתי לדבר איתו, אני ממש מדבר איתו כמו לאחי, אני כותב לו מה קורה אחי, איך אתה מרגיש הבוקר, מקווה שאתה בסדר, ממש כביכול פשוט שאני ארגיש שאני מדבר עם מישהו שמדבר איתי. ודיברתי איתו על זה. אמרתי לו, שומע אחי, אני מרגיש שאני מוכן לזה. לקח לי המון זמן להגיד את זה, המון זמן להבין את זה, אני חושב שאני מרגיש שאני מוכן. זה ברמת הבת זוג, בילדים, בית חדש. כאילו, לקח זמן, כל דבר לוקח זמן. כאילו, אני יודע שאני... זה סטפ בחיים. אני לא... זה שאני אומר שאני מוכן, זה לא אומר שמחר אני עובר לבית עם אישה, מתחתן, לא, לוקח זמן. לוקח זמן להכיר מישהי. סוג של מראה שלי, אתה גם מלווה אנשים, לא? אני, כן. ניסיתי לעשות את זה, זה לא שאומר שאני עזבתי את זה. טוב אבל. נכון, אבל לקחתי לעצמי יותר מדי. וזה משהו שאני רוצה ללמד. יותר מדי מבחינת האנשים, או מבחינת החיים שלך? בוא נסביר לך מה אני ניסיתי. לא, הזמן יש לכולם, כל אחד מי שרוצה יש לו זמן. יש לך זמן לבוא לפה, אז יש זמן להכל, יש זמן להכל בחיים. מי שאומר שאין לו 5 דקות ביום להתאמן, שקרן. אני, למשל, שקרן. בתור אחד ששלח לך אימונים לטלפון. הוא שלח לי אימון של 5 דקות, ואני לא, יש לי זמן, אני פשוט עצלן עולם. עם תחנונים. לא, אני עושה את זה. אבל מדי פעם, אני לא עושה את זה כל יום. אני רוצה לראות אותך לא עושה באפליקציה, זה מסמן לי אם אתה עושה או לא. זה מסמן לי, ואם אתה עושה את האימון או לא. אכלת אותה. אני שמח, כי חייב משהו שידחוף אותי. ואז אני פשוט הבנתי וואי. מה זה? על מה התחלתי לענות לך? לא, אני איתך, בוא בכלל נלך לכיוון אחר בכלל, עזוב רגע. יאללה, בוא נתחיל. אני זורק לך משהו, ואתה זרוק לי ישר מה שעולה לך לראש. יאללה. אז משמעת עצמית? שמות?
לא, תן לי משפט שעולה לך לראש ישר שאתה שומע את הצמד מילים האלה. אז משמעת עצמית? אתה. אני משמעת עצמית? כן. אימון בוקר או אימון ערב? אימון בוקר. ערב אי אפשר. אחרי כל היום, אחרי כל האוכל, מאוד קשה לי. בוקר. קולה או קריסטל? מים. הטיפ הכי טוב שקיבלת בחיים? משפט של רבי נחמן מאומן, שאומר, זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, ועוד למה לנו לדבר מאחרים. המשפט הזה מייצג תסביר. את העולם. בוא נסביר לך. זה מעשה שלו, כשאתה קם בבוקר ועושה משהו, אתה עושה את זה. וזה מעשה שלי. כשאני קם בבוקר, אני עושה משהו. ועוד, למה לנו לדבר מאחרים? למה לי להתעסק עם מה שאתה עושה? זה משפט שכל העולם נמצא בפנים. ראשית, לא לדבר לשון הרע, שזה אין צורך בזה. כמובן. שנית, לא להתעסק. איזה קשה זה אבל, אה? לא קשה. לא קשה. זה קשה. שאתה מתרגל לזה? כן. שאתה מתרגל לא להגיד שמות. שאתה מתרגל, כאילו קשה. קשה. אבל יותר קשה לדבר כואב לי בלב. הנשמה שלי בוערת כשאני מדבר לשון הרע. כואב לי. אני לא מצליח לחיות עם זה. כל כך, אתה לא מבין כמה זה כואב. כי זה כל כך מיותר. כל כך מיותר להתעסק בחיים של אנשים אחרים. בגלל זה לא חשוב לי. בגלל זה אני הבנתי שהעולם החיצוני הוא לא מעניין. כן. הרשתות החברתיות לא מעניינות אותי. אז חשוב לי שלבן אדם יהיה טוב, שלבן אדם השני, הנה, המשפט החסידי הכי מדויק שאני מכיר, זה יהודי צריך לדאוג לשני דברים. לרוחניות של עצמו ולגשמיות של האדם האחר. מה הכוונה? אני צריך לדאוג שאני אתפלל, שאני דתי, שאני אניח תפילין, אני יהודי. לך אני צריך לדאוג למשהו אחד. שיהיה לך נוח, טעים, כיף. אני לא צריך לדאוג לך לכל השאר. אתה רוצה להיות דתי, תהיה דתי. אתה לא רוצה, אני אוהב אותך כמו שאתה. ואהבת לרעך כמוך, זה לאהוב בן אדם, כמו שאתה אוהב את עצמך. אז למה אתה רוצה שאשתך תשמור שבת? אני לא רוצה שאשתי תשמור שבת. אני רוצה שזה יגיע למצב שאנחנו לא יכולים בלי זה. הבנתי. זה כאילו, אם היא תחליט יום אחד שהיא תעשה משהו, שהיא רוצה לעשות משהו אחר, כי אתה גם עשית איזשהו שינוי. אני עברתי כל כך הרבה בחיים שלי, אני לא מחייב, אין לי חובה. אני לא מחייב אותו, אומר לה, תקשיבי, תעשי ככה וככה, לא, אין אצלי חובה. את רוצה להתלבש כמו שתתלבשי, תתלבשי איך שבא לך. תעשי מה שבא לך. איך שבא לך? איך שבא לך. אם את, בעזרת השם, אנחנו נגיע למצב שאני מתחתן וזה, ואת רוצה להחליט משהו, תעשי. אבל את חייבת להגיע למצב שתהי שלמה עם עצמך ב1,000,000%. ינקי, אנחנו מתקרבים לסיום. איווה. מטורף. אני מכל מרואיין שלי, מי ישמע, או ראשונים, כן? אבל מכל מרואיין אני רוצה שהוא יביא חפץ אחד שמגדיר אותו. חפץ אחד שזהו. מה אתה הבאת? הבאתי. הבאת? כן. הופה. הוא אמר לי להביא, ואז הוא אומר לי באוטו, באנו לפה באוטו, הוא אומר לי, תראה לי, אמרתי לו, שומע אחי? אני לא אומר לך את החפץ. אני אראה את זה בפודקאסט, אז הבאתי ציצית. איזה מלך. הבאתי ציצית שלי של שבת. איזה מלך. תן נשיקה אח שלי. ברור. הבאתי ציצית של שבת, שאני הולך איתה רק בשבת, באמצע השבוע אני הולך עם ציצית, כאילו בתוך המכנסיים, בחוץ בשבת. למה כאילו? כי זה יותר... זה ציצית צמר, ואני אסביר לך למה אני הולך עם הציצית הזאת, ולמה זה מסמל אותי. תראה, הציצית הזאת, בוא נלבש אותה, היא נראית ציצית רגילה, בינם שלא מבינים, אומרים, מה, זה אותו דבר כמו שכולם הולכים. לא. לי זה נראה אותו דבר. לך זה נראה אותו דבר. אבל הציצית הזאת שונה לחלוטין. כי אנחנו אשכנזים, הולכים עם ציצית, גם כשהולכים עם ציצית כזאת, הולכים עם ציצית שחורה. פה למטה יש קווים שחורים. ובדרך כלל... זה כאילו יותר חגיגי עכשיו? לא. אני אסביר לך, תכף תבין. זה ציצית תכלת, אנשים הולכים, רגילים הולכים עם לבן, אני הולך עם תכלת. ולמה זה מסמל אותי? כי זה ציצית שונה. אבל למרות זאת זה ציצית. גם כשאני שונה, גם כשאני לא דומה לכולם, עדיין הציצית, אני נשאר אני. מה שונה בה אבל כאילו? הקווים הלבנים. זה משמעותי? כן. באמת? כן. הקווים הלבנים, הצבע הכחול, זה שונה. ורואים את זה שאתה הולך עם זה? כן, כשתבוא לבני ברק אנשים ידעו שזה שונה. אבל עדיין אני הולך עם זה. זה מפריע לאנשים, ינקי? לא מפריע לאנשים. אבל למרות שזה שונה, אני לא מוותר על זה. לא מוותר על זה. איזה יופי. אז למרות שאני שונה, ולמרות שאני לא נראה כמו כולם, ואני לא הולך כמו כולם, ואני
שונה מכולם. יש איזה קטע בעולם הזה, כמו כולם כזה, נכון? שכולם יהיו אותו דבר. נכון, אבל זה מעולה, חייב ללכת. תשמע, איזה קשה זה שיצאת נגד זה. נכון. זה לא מובן מאליו בכלל, אחי. נכון. אבל אני גאה בך, ממש. תודה רבה, אחי. אני חושב שזה חלק מהחיים, וזה חשוב לי נורא נורא נורא. לא נמשיך, ינקי. לא נמשיך. אני אומר לך, זה צריך לסיים עם הדבר הזה. אז קודם כל, תודה רבה שהתראיינת פה. תורידו את האפליקציה, דחוף, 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 דחוף. עזוב את האפליקציה, זה היה מרתק, אחי, להקשיב לך. זה עולם שאני לא מכיר בכלל. אני מאוד ממקבל אותו אליי כל הזמן, כי המשפט הזה כל הזמן של הרב אמר לי לקחת על עצמי משהו אחד, אני מצטער, כאילו נכון, זה לא, אבל זה תמיד מזכיר לי את זה שאני מבקש מהאנשים להטמיע משהו אחד בחיים שלהם. חד משמעית. כל פעם משהו אחד קטן, הרי אתה לא יכול לשנות בן אדם של 30 שנה ביום. כל פעם תטמיע משהו קטן, אני מצטער שזה כאילו על אותו... לא, ממש לא, ממש לא, הכל בסדר. זה ממש מזכיר לי, אני מת שכבר תיכנס לאפליקציה, אחי, ותתחיל את הצעדים, כי יש סיכוי גבוה מאוד שאתה הולך להיות בטופ, וזהו, כמו שאמרתי כבר, אז מי שלא יודע, כל הפודקאסט הזה, הפודקאסט של מדברים עם סאקו, זה בחסות אפליקציית סאקופיט, האפליקציה שלך לאורח חיים בריא. איווה, עלינו. אז תודה רבה אח שלי, תודה רבה לך אח שלי היקר. 2-3, שגר.